חובק מאוד גדול, לא רואים את המפרץ בצורה יפה. ניכנס עכשיו לכנסיית הקרמליטים. נעבור קודם דרך הגן. מי קדם למי? המגן דוד הופך להיות סמל יהודי במאה ה-15, ולעומת זאת זה מופיע במאה ה-12, אז הם קצת הקדימו את השימוש בכוכב. הכוכב אולי מסמל את הסטלה מאריס, את כוכב הים, הם משתמשים בשלושת הכוכבים. אנחנו בתוך כנסייה של סטלה מאריס. Thank you.
נלך לבקר בכנסייה היוונית קתולית שנמצאת פה לפנינו, נראה על מבנים לא כל כך יפים בחיפה האדומה או ירוקה. הבאה זה הכנסייה המרונית גם בחיפה.
ביקור בנצרת, הפסקה לפני שניכנס למקומות הנוצרים. כניסה לשוק, כניסה לשוק.
דיברנו על דיות הכנסייה, דיברנו על הקרדו, ומכת הקרדו הבסיסי, האמונה שלנו היא האמונה הקתולית של אותו דבר. הבסיס המרכזי בין היהודים האורתודוקסים מבחינתם, האמונה הבסיסית אותו דבר. המתח והגילו מתחיל מהמאה התשיעית, שרובו במילים של סגנון, דרך מחשבה אחרת, דרך גישה אחרת, דרך פולחן אחרת, כמו שאמרנו, המנכה שלה היה בקרה בישראל, שבאה בשביל סנטינופולס, ויוצאה נחייה, אחת כבר נוספה, כאן נכנסה, מיליאן מיליאן. אם הייתם באים עד לפני שם... המקום הזה זה מקום האמיתי, כשהמעיין הזה שעבר, המקום שראינו קודם, זה מקום של חשיבה ומקורות לתיירות. הליכי תפקים, בבתי הספר עושים כיתות תיירות, מלמדים אותם שפה. Thank you.
mediante los sacramentos que hemos recibido, para que cuando confesamos al Hijo de la Virgen como Dios y como hombre verdadero, podamos llegar a las alegrías del reino por el poder de su santa resurrección, por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con ustedes. La bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes. Nos podemos ir en paz. La misa ha terminado. Thank you.
אנחנו ניכנס לכנסייה, זה סנט יוסף, שבמרתפים היה הנגריה של אביו של ישו. באזור הזה אנחנו בהתחלה של סיור על הדרוזים שמשתרע מבית ז'אן בקו הרקיע לכיוון שפרעם, שזה יישוב למרגלות המקום הזה. אנחנו בעמדת תצפית שרואים במעורפל את אזור של חיפה עד נהריה במרחקים. אנחנו נמצאים פה על יד נקודת של פיסול סביבתי, כל מיני פסלים מודרניים. פסל המסמל שלושת הדתות.
תצפית, תצפית לעמק בית נטופה. כאן נפתליון. אוקיי, רבותיי, אנחנו בגליל. יום השישי בגליל זה יום של הרוב המון, עמק חרוד ועמק בית שאן, שזה ביצות, מלאריה, ולא יכלו לגור שם, אז קיבלו אדמות בגליל התחתון המזרחי, וזה עושה את האל. אבל נחזור לעניינים שלנו. אז אנחנו רואים רמת הגולן והכנרת, רמת ארבל, אחרי זה אתם יכולים לראות שם את הבתים האחרונים של אי לבון, ומיד זה בנו עכשיו את הכלא החדש ביותר במדינת ישראל. פה יש לנו את שני היישובים דחנה ומג'דת, ומעליהם אתם רואים יישוב יהודי על ההר מוגנים. והחדשים יותר למטה, כולל השכונות החדשות, כבר בונים בטוח, אין חשש. משם אני יכול לעלות להר, ומעליו רחוק אני רואה את צפת. רואים את צפת יפה מאוד. אם אני הולך דיר חנה, מרר, היישוב השלישי על ההר, שההר מצד ימין חשוף לגמרי, הרכס של אכברה, זוהי צפת כמובן. לצפת יש מקום חשוב מאוד בהיסטוריה של הדרוזים, מפני שבתקופת ההתיישבות במאה ה-16 כל הארץ הזאת נקראה בלד ספד. ספדי זה משפחה דרוזית חשובה שיש אותה גם בסוריה, גם בלבנון, גם בישראל. כל הספדים היו פעם קשורים לצפת איכשהו. עוד פעם, צפת למה יושבת כל כך גבוה? ואחר כך מתחיל הרכס של הר מירון למעלה עם בית ג'אן. אם באמצע כל הגוש הזה אנחנו רואים יישוב אחד קטן בגוש הגדול של הגליל העליון, עין אל-אסד, עין הארי, כן, אסד זה אריה, כמו שיש הרבה שמות לאריה בערבית. פה מתחתנו זה היישוב הגדול ערבה, מעל ערבה יש לנו את לוטם, נקודה. מעל לוטם אנחנו רואים את הר כמון, שיש עליו את כמון וכמונים, ובאמצע יישוב חדש ערב כמאנה, למטה את מעלה צביעה או אשחר, ושם כבר בוא נעבור לתצפית ההיא. אז זה בכל הארץ קורה גם כאן, זאת אומרת שהיישובים הולכים ומתקרבים אחד אל השני ונוצר רצף אורבני, רצף יישובי גדול. אנחנו רואים עכשיו לפנינו את בקעת סכנין הענקית, שבקצה שלה מצד שמאל אנחנו רואים את העיר הענקית סכנין עם למעלה מ-20,000 תושבים. תראו שבמרכז היישוב יש צריח אחד גבוה, נראה כמו מחט, דקה. זה אחד ממסגדי הדרבישים הבודדים בארץ. יש גם בטייבה דרבישים. עכשיו, דרביש, מה זה דרביש? דרביש זה בפרסית עני. בדיוק כמו פקיר או פעיר בערבית, זה אני. וכך זה מתקשר באסוציאציה, פקיר ודרוויש, תמיד אנחנו חושבים על מישהו שוכב על מסמרים ומאלף דובים, מוציא להבות אש. למה? כי בערך 200 שנה אחרי שהאסלאם קם, האסלאם קם ב-622, הם מתחילים לספור המוסלמים. תחילת מאה השביעית, תוך 200 שנה איבדו קשר בין אלה שהיו בסין, אלה שהיו בצפון אפריקה, אלה שהיו בטרנס-אוקסניה. ולכן היה חשש שיאבדו קשר עם המקורות, לא הרבה ידעו קרוא וכתוב, ניסו לקרב את האנשים אל הדת דרך החושים, דרך האקסטזה של הריקוד, דרך השמיעה של המוזיקה, דרך ראייה, והמעגלים, דיקר למשל, ואז התפתחה תזה שלמה שנקראת התזה הסופית. סוף זה צמר. עם צמר הלכו בדרך כלל עניים. זה מוטיב שחוזר בכל דתות הייחוד על עשיר, כמו למשל בודהה, שהלך עם בגדי משק. יש הרבה מאוד מעין בתים כאלה מאורחים. זה הר חלוץ שעלה כיישוב ולא הצליח, וברטהיימר לקח אותו לשכן שם את החבר'ה המצטיינים שלו של הבית ספר, ומשם אנחנו יכולים לראות יישוב עם בתים בודדים, אנחנו נהיה בו היום. זה הכפר ינוח, למעלה, שמאלה מכפר ורדים, ימינה מכפר דרדים, אתם רואים עוד פעם כפר, צפוף מאוד, גם נהיה בו, קוראים לו כיסרה. אז כל זה אני רוצה עוד היום לראות איתכם, וזה הציר המרכזי שלנו, בית ג'אן, כיסרה, ינוח, ג'אט. למה? כי הדרוזים נמצאים כאן, אין מה לעשות, אז אני יודע, אתם באים מירושלים ומרחובות, מהרבה מקומות. הדרוזים של מדינת ישראל, שני יישובים הכי מודרניים, זה דליה ועוספיה על הכרמל, גאפ ענק עד לקו של שפרעם מצד אחד ומרר מצד שני. מרר זה היישוב הדרוזי כאילו הכי מזרחי. אז כאמור, כל הדרוזים מתכנסים בקטע הזה, באמצע בית הכרם, איפה שכרמיאל עובר הכביש שמחבר אקו עם טבריה, ומשם הלכו לדמשק, מה שאמרנו. אחר כך גוש הר מירון, שאי אפשר לעקוף אותו, ולכן יש לו ארבעה כבישים. רואים, נגיד מלוטם, אתם רואים כאילו ההר חתוך שם, יש פס בהיר. אנחנו ניסע בזה, זה הכביש שעולה מרמי למעלה לבית שאן, זו מגמת פנינו עכשיו, ואחר כך את הכביש הזה, זה רק הכביש צפת עוקף אותו ממזרח,
בית הכרם מדרום, הכביש שנוסע דרך פקיעין ממערב, והכביש הצפוני זה הכביש של אלקוש מעלות כבר. ואת הגוש ההררי אין בו כבישים, ולכן זה יתאפשר. זהו, גם כאן אתם רואים עכשיו חלק מודרני, גגות אדומים. אין שום סימן שיגיד שאתה בכפר דרוזי. בעברית כתוב ברוכים הבאים לבית ג'אן. להחזיק חזק. כן. תבינו, רוב היישוב משרת בכוחות הביטחון, ויש קשר הדוק מאוד לחברים מכל הדתות והעדות. ובסך הכל יש כאן בית קברות צבאי, תכף אנחנו עוברים לידו. פחד. צפון תיפתח הרעה לתת הקדמה ולהתריע, ולכן במקומות הגבוהים שיש שליטה מעמידים אותם. בארץ יש הרבה כאלה, מי שמכיר, מעל בעד אחד, בעל חצור, 1026, בנקודות הגבוהות ממוקמות היבות. מה אתם קוראים למקום שהיה לא מיוחד? כן, תמיד לאלוהים. הגובה שלו 800, לא? של מי? של הג'רמט? כן. 1208 מטרים, לפני הבנייה ואחרי הבנייה 1204 מטרים. היישוב למעלה זה מעלות הישנה והחדשה. אם אתם מסתכלים ימינה, יש המון בנייה צפופה עם גגות אדומים. זו השכונה החדשה שיושבת בדיוק מעל הפיתול של נחל אכזיב. ונחל אכזיב, שמתחיל ממורדות הר מירון למעלה, גם כן, נחל דרוזי אפשר להגיד, זורם עד לצומת אלקוש, מתחת לחורפש, עוד יישוב דרוזי גדול וחשוב, ומשם עושה את המעקב בין למעשה גרנות לבין מעלות, ושם נבנתה השכונה החדשה. מה? עוד מעבר. מעבר לרכס, ואז כל הגוש הזה זה מעלות עם מגדל המים הישן, שמאלה ממנו זה הגבעה, אחר כך איזה גאפ של עמודי חשמל, וכל זה זה כפר ורדים א', היום יש כפר ורדים ב' וג', אתם תראו את הכל היום עוד בסיור, אתם לא תאמינו איזה בנייה צפופה ומסיבית יש בכל הקטע של כפר ורדים.
הרגליים. זה נאכל יותר. כל זה בתוך חורש של אלון ואלה וכתליו וער אציל. ער אציל זה עלי דפנה שרואים הרבה מאוד, וכמובן שציה שהוא מר מאוד לגבי כל אלה שמר אנשים שם. בבקשה. זה נהדר, אסלחי. נהדר. תעשיר אותנו מהצד השני, אז אמרנו אם ככה. עכשיו הירידה הזאת. היה הפסד כולו שלנו. פנטסטי. ממש, ממש פנטסטי. המשפחה של החצב. בבצל של הסיטבנית ובבצל של חצב ישנו חומר רעל שנקרא קולחיצין. יכולה להיכנס. אז היא בדיוק סיפרה שהיא מרומניה והיא עשתה טיול שורשים עם אבא שלה. נו, שם זה כל כך ממוסחר, שם נכנסים המון תיירים, נכתר מתאים. אבל שאם לא יכול להגיד, ימשיכו אישה. הזדמנות להנציח את כולנו פה במסיבת יום הולדת המולטיפלה של כל נשות המשפחה. ובואו נתחיל מאילה שהיא בת 15 ועוד 30 בכל רגל, ועדווה 15 בכל רגל, ואחותי
25 ועוד 25 בכל רגל וראש ובטן. ומי עוד פה? יש חגיגת יום הולדת ואני לא רואה אותה פה, לא רואה אותה פה. איפה ליאת? ליאת, הנה דפנה תלמדר. איפה? דודי, בינתיים תצלם גם את דפנה פה. אבא, אני משתר מאחורי. אבא, לא, אבל לא שונה שירות, הנה דפנה, לא אישה. הנה, וגם, ועוד אחד. ועוד אחד. לחייך, לחייך, חבר'ה, לחייך, מה זה? אוכלים, אוכלים. לא כל יום יש צילומים. נכון, חודש אחד, זה 12. דקה, בחודש אחד, זה יום הולדת שלי דווקא. נכון. זה 12, היא ב-20. מגיעים איזשהו שלב, דוחים את היום הולדת שלי. היי, עצוב, לא לצלם אותי אוכל. זהו, ועכשיו אני אצלם את עצמי גם. שלום, שלום. שלום. וואו. סטבוש? אורן? שלום. שלום. אורן לא. אורן לא אורן. אורן, סליחה. מצלם אותך, לא את הכלב. לא. אימא, אימא. אתה רואה שם הכדור הזה, פעם אחרונה שיחקתי אותו, חטפתי שבר ביד? בבר מצווה. זה בטח אנחנו כבר בחורף והפריחה היא בעיצומה, כנראה שהמזג אוויר השתגע, חמישי לדצמבר ועדיין לא יורד גשם, הכל ירוק בקושי, ואנחנו ממשיכים לחגוג פה את היום, ימי הולדת המשותפים. אדווי, שלום. שלום. בואנה. שלום. שלום. לעולם לא תשכחן. הדור הצעיר משתעשע. בדרך לציפורי מול מושב הושעיה, היום במקרה עכשיו יש קצת שמש אבל מאוד מאוד מעונן מסביב, גשם כמעט כל הדרך. אנחנו מסתובבים פה בשטח, זה האוטובוס, ונעלה למעלה לראות מה יש לנו לראות. עכשיו, תדעי להניח שהעיר ציפורי הייתה העיר החשובה בגליל בתקופת ישו. ולמה זה שייך לכל הסיפור שלנו? קודם כל נצא מהנחה
לכן דיברנו על זה בהתחלת היום, שישו הוא תושב הגליל. בלי להיכנס לסיפור איפה הוא נולד, זה לא נפקד, זה לא נפקד, זה לא מעניין אותנו כרגע. ואנחנו יכולים להבין גם דבר מאוד פשוט. הוא הוקם לאחר שהפרובינציה היהודה הפכה שקטה לגמרי ונפטרו בכל מחזורי המהומות. וכאן התיאטרון נחשב כ-4,000 מושבים. אתם רואים, הוא הרוס, אנחנו יודעים למה הוא הרוס. אבל קודם כל, שאלה אחרת, זה גם שאלה רטורית. מישהו מוכן לומר לי שאלה של מחזה יזמי בתור פעם קלאסית? ואין פה יישוב של עשרות אלפים, תיאטרון של 4,000. בסדר, אנחנו כאן, זה לא משנה. אין פה יישוב. רציתי לראות לך משהו אחר, בואו. לא יותר, בבית שאני נשאר להם. זה יחסית תיאטרון קטן. שם הולכים לדעת את הולכות. שם.
כשאת יורדת פה מול גן שמונים, בשעה הראשון, אתם מבינים? רגע, מה זה מטבע הזו? אותנטי? עורים. ואני סבור שבגלל שדיוניסוס היה אל היין, הוא הפך אחר כך הקדוש של צרפת. סנדני. המילה סנדני, אני לא יודע, המילה סנדני מעידה למעבר מהמושג הפגני למושג הנוצרי. אבל עכשיו שאני חושבת... לא, יש לכם בשביל בגור בורגון, מקום שנקרא סנסן, הסנה... כלומר, אתם רואים את השפה הראשונה, אני לא רואה שאני מגיע בקושי למספר 10.
בקושי. עכשיו, למה זה חשוב ולמה אני דיברתי ברוקר על כך עולם? עכשיו, אנחנו מתחילים לסגור את הדברים. אחת התיאוריות, אני חושב שדיברנו על זה, אחת התיאוריות המדברות על החשיבות של היום, שישה, שישה לירוע, האפיפניה, אומרת שביום הזה היה חג הנילים. רואים את זה, אנחנו בעיצומו של החורף, אז הנילות מגיע לגאות. אז לפי התיאוריה הזאת, צורת הגאות, כלומר חג שמציין את הציב של הגאות, שעובד אם זוכילה מתחילה על השקל, היא תחוף את האפיפניה בחג המולד במשמעות האורתודוקסית. זאת אחת התיאוריות, אין לנו שום הוכחה לצד. אבל זה ידוע שחג מאוד, חג הגאות הגאות היה באותה תקופה. שוב, יש לנו גם מוטיבים מאוד אופייניים לתקיפת הרומים, שבאים גם על האכזריות של הרומאים, אתם רואים בעלי חיים, צורפים בעלי חיים אחרים, זה מופיע כמעט בכל הפסיפסים. מה שחסר כאן, טוב, הצמחייה שאנחנו מופיעה כאן, הצמחייה, אבל לא בצורה כל כך יפה שאנחנו רואים כאן, וכאמור מה שחסר כאן, למרות שאני רואה את זה בשבי, אבל הטבעים הם לא כל כך טובים. מסביב ללב אחרי ראשון, לא שכנראה את הבית, אני יכול להגיע הביתה, יש לי לגרות החנות, אלא כי תגובה רגישית. לא תודה על נשים בפה, ועוד נשארו שישה תגים של תגים. זה עומד, לא נקרא שם, ולכן אנחנו נמצא, נשים אולי את הפנקייה הזאת, נקרא שבאמרנו, תרנאום שירפה, נפלת ריבול הלב. המילה הלכת הוא יוסף המומר. יוסף המומר. יש מות שחלה בטבריה במאה העולית, ויוסף יוסף המומר בנה כנסייה, שהיא מוקדת במקומה אחת לבית. רואים, הוא מחזיק את הכנסייה הזאת. שהיה לי גם מוכר, קננטית, שמוקדת משתי קומות. רואים את זה קומות. את הכנסייה הזאת בנה זה פסל מהכנסייה של קלן. וכאן הכנסייה בטפחה. אני חושב שלא לחכות אותי,
והמשפט תמיד הולך עליה, שהיא מלאה במוטיבים מצרים, היא מלאה אנשים התקופה של מרצלין. וזה פסיפס גדול מאוד ויפה מאוד, הצמחייה היא צמחיית המילות, אבל זה להיות בטוח עניין היום, בוא נראה בצד השני. ודווקא מול הכנרת שכל כך נראית מסכנה. כיוון שהנשיא התמולדה בעולם היהודי והיא שערה את המקורות של המת, המקורות הלבנים, ואנחנו צריכים לדעת שביוון וברובע היו שבע תמודות, שבע מדעים. היו שלושת המדעים הראשונים, שבע המדעים האלמנטריים, והיו ארבעת המדעים היותר מפותחים שהם היו מיועדים לנשיא. אלא פשוט תיירים לא באים מכאן. אין לזה שום קשר לחג המולד, אין לזה שום קשר לחג המולד, אלא פשוט, אנחנו לא מדברים על חג המולד האורתודוקסי, אנחנו מדברים על חג המולד הפתרון, מאוד יפה. הוא בפנים, הוא הלך. הוא הלך, כן, כן. לא, זה נראה מזכיר לי את הסוד האחרונה. אין מילים בפילה. אוי, זה נחמד, לקחת להיכנס למים ולצאת מהמים. כנסייה אורתודוקסית בכפר נחום. Thank you.
דרך הפסלים ביער הנשיא בין צורה להשתאול תצפית אזור מאוד יפה מיואר מדברים על שמשון שחי באזור הזה האוטובוס ממתין לנו למטה נמשיך בדרך אתם כבר יכולים לראות שבאזור יש שרידי היישוב הקדום אנחנו כאן
יודעת שמה בגשם בציפור הם נראו מאוד לא מרוצים כזה, לא יודעת מה. מלאים אותם כאן, והמקום הזה משמש כמידה, וכמה ענבים אדם מביא, אז קודם כל זה היה משמש כמידה המיכל הזה, ושיכול להשתנות, אבל זאת הייתה מידה מקובלת, ושימו לב שפה יש חור, כי ברגע שזורקים את הענבים, הם יוצא מהמיץ, אז לא לבזבז אף טיפה. כאן יש לנו את משטח הדריכה, שהיו עומדים ודורכים ברגליים, יש לנו תמונות קיר, ציורי קיר מצריים למשל, שמראים תהליך של דריכת אבנים בגת, ובציורים תמיד ענבים. מראים... ענבים. מה אמרתי? אבנים, אותו דבר. ענבים בגת. ותמיד אנחנו רואים שהאנשים שעומדים ככה יחפים, אתם יודעים, איכסה עם הפטויות ברגליים, זה מה שמציס את היין, זה אין, הם כשברים. בין הרגליים יש שברים. טוב, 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 טוב. עוד אחד מהפסלים, בדרך הפסלים. על הכתובים כאן, ברוך זה ברוך גולדשטיין, והכתם הכחול זה יגאל עמיר, שלמזלנו הצליחו למחוק את זה. אנחנו עומדים על יד מתחתנו בית שמש, וכאן את הקבר של שמשון הגיבור ומנוח אביב, שזה פרי דמיון של קרן הקיימת, והמקום האמיתי לפי התנ״ך נמצא בין צורה ובין אשתאול. אנחנו כאן למעלה על גבעת, על גבעה של היישוב העתיק צורה. הצחוק. גם הפסל הזה, אם הסתכלתם, יש עליו פסיפס, והוא מנותץ וצבעו אותו מחדש. הפסל הזה, לפחות פעם בחודש מישהו שובר אותו. במקום הזה, מנזר מהתקופה הביזנטית. כאן יש בור עם קיר מדויק. לפנינו כנראה חלק ממבנה עם צלב. לפנינו קיר, ופה
חריצים של בית בד. עוד בר ובור מים עם אבן מסביבו. מה זה ילדים גדולים? רגע, אם ירד גשם על המצלמה... צהריים, העולם... זה קיבוץ צורה. אנחנו תכף... ככה, טוב, אני אתחיל מהר. זה קיבוץ צורה, שבזמנו התחיל על יד התל ועבר ב-50, עבר למטה. האוהלים שאתם רואים, הכיפואה... לילות כנען, נכון? זה אולם האירועים של קיבוץ צורה. שמתנהלים בו כל מיני אירועים, וזה כמובן... יפה. מה שיפה? תסתכלי מפה. הכי יפה שראינו עליו. תסתכלו מפה, מצד הזה. דגם של רחוב פלישתי בעקרון. עכשיו מה שיש כאן זה שחזור של מה שקוראים רחוב פלישתי. מה ששחזרו כאן, והמבנים כמובן משוחזרים, הממצאים הם מעטים. מה ששחזרו כאן זה איך נראה בית בד. בצהריים, בבוקר היום ראינו, בתקופת המקרא, בתי בד הם פשוטים יותר. היה אגן גדול של אבן, כמו זה. אופה, אופה, אופה.
בראבו סתיו, איזה כדור עגלה. כשהוא רצה לאיתם. תלם, הרבה זמן לא תוכל לראות את הרגימה. יאללה. מפגש משפחתי, שלושה ימים לפני שצביקה טס לאמריקה לתקופה ארוכה. סגללה. בדיוק חודש אחרי התאונה של הדווה. ללכת רחוק? רחוק? יופי. בראבו, סל, הנה. הנה, תעשה לו לצביקה, ככה, יאללה, יאללה, ככה, פוס, אפ, פוס, אופה. סטבי סטבי סטב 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 תביא לי כדור סטב סטב תביא לי כדור אופו אתה זורק לי כדור? אני שר שנתיים ארצות הברית, יש לך זכויות של תחשב חדר ואתה יכול להביא ארצה כל מיני דברים. חמש שנים. מה חמש שנים? השתנה. אה, באמת? ממתי? לפני חודשיים. אתה רציני? כן. יאללה, נו, נבקר אותך. כן, צביקה, יצלח לנו כסף ונבוא לך. חמש שנים. עכשיו רק זמן, זה אומר שתישאר שם חמש שנים? אני אבוא לבקר. שש. סבבה, אתה מוזמן. הווילה שלי תהיה פתוחה לכולם. רק לאיזה שבוע, לא הייתה עוד.
לשבוע, הכסף שעולה... נשים אותך בסוויטה, איציק. זה לא כסף שלי. איפה אתה הולך להיות? באמת, איציק ושולחן הסעודה האחרונה. להביא קוקול העילה מעליך, בן אדם. אופן טבעי. תעשה את הכפתור העליון. תעשי לי עיגולים. איזה? הכפתור העליון שם, ותראה איזה מין חצי שמש. קדימה. בקלייט. לא, הכל, זאת אומרת. מה קורה? בקלייט, למעלה. לקחת לי את החולצה, לבנות. אבל אני מבשת אותה עכשיו. רואים איזשהו שמש שם? אז יש לך מיליון? למטה. למטה? כן. זהו. אז תצלם מלמעלה. כולם, לפעמים יש כאלה שהדבר הוא חלטוב. איך ככה? תתן לי כפתורים. מלמעלה. עכשיו רואים עוד יותר גרוע. תפסיק לשחק במים כבר. איך תדיק לך את הטלוויזיה? יש לך תוכניות עכשיו. טוב, אני לא מעניינת. בחדר השני, תראה. אתה שותה מיץ-מיש או מיש-מיץ? מיץ. מיץ-מיש-מיש או מיש-מיץ-מיץ? לא בשבת, הלו, שבס. דווקא הנה הקלטת שאת מתלהבת ממנה. או, אתם יודעים את מי אני מצלם עכשיו? איזה מקסים. לכאן את בית זרזיר. אל אוהל האירוח של אחד מראשינו החשובים, היקרים, חברינו הטובים. אל האח המבוער, יקרה יותר רומנטי מזה. אל... שיכו לחשוב על אוכל כל הזמן, אתם מתגלגת. נכון, אל תשמעו על זה אבל. ובכן, שמו של מי שמארח אותנו כאן, הוא עלי חסן אלהן. עלי חסן אלהן. הוא יספר לכם כמובן את הסיפור, ידגים, במידה ותמצאו, ויהיה לכם את הפרט על הבן שלו בעניין שירקל המורים. עם מנרומיה, עם מרווח, ואתם תשאלו שאלות של מישהו בבית. אני לא רואה לך לטפל בגני הטל והשום. ועל זה הם עוקבים בחמישה שעות של פיגווי. יש את השורות. הפעם כאן על סיכרדיגון יש גוומי סיכרפת מזריר ועידה ואל-הב אל-הב, איפה שנחלתי מפגש אנשים לכאן זה משפחה עדת אל-הבת כאן, מפגש אחר ויש לנו עוד משפחה גדולה בשוק הזנגריה גם אל-הב ובכניסה לאלמות בצד שמאל כאן אל-הבת ובעמק לצדות עבור מוצא בכנרת ובצד
גם כל הערך הזה שתוברים, זה כולה משפחה אחת, הילד. משפחת הלב היא הכי גדול בסיכי הביא בצפון. וגם, שרתו בצהל מ-48 עד היום, שרתו בצהל. וגם בכל צהל יש הרבה ביניהם גשישים, יש מפחים, יש גם קצינים ומתקורים, ועד עכשיו. וכאן, בגוש הזה, הקטן הזה, בקשר הזה, ימחיין. ואז באמת לא ירדתם היום, קופת חולים, רופאים, כמעט, כמעט, אין. אז באמת, כשהייתי סתובבתי בסיני, אחרי מלחמת ששת הימים, נזכרתי בשם הזה, נזכרתי לחקור את הבדואים בסיני. ואז באמת הגעתי לאיש הנכון, יואל את הצמר, איך הוא גדל, ואיך מסדרים את הגדל, ומה אותו. עכשיו החומר הזה, הוא יכול לשמור אותו בפריג'דר, שנה. יכול לשמור קלט השנה, לא יתקפל, לא יותר משנה. ויכול להחליק בלי פריג'דר ככה, זה היה 4 ימים אולי. וגם לא יתקפל. עכשיו שמה אותו, אותו פלי מגרנות, אותו להסתפצות שרים חזקים מאוד, בדלקות אחרונת, וגם לנמק ובצקת, מעביר, עם כתב תבוש הרבה שנים, הולך ככה שהרופאים לא מצליחים. יש הרבה דברים שהרופאים היום לא מצליחים, מסתמכים רק על הצילומים. רואים בצילום משהו, פותרים בעיות, אבל לא רואים, זה לא יודעים. אז גם יכול לפתור את הבעיות במקום. אפילו אחרי שנתיים. סליחה, זה לקחת או זה מריחה? רק מדרך עוד מעט מסביר לכם. חוצוני, עוד מעט מסביר. כמו בן בן. ואם יש מחלות רמטיזם, מחלות ברקים, גם מעביר. ואם יש גירות בעור, גם מעביר. אם יש אקזמות, בצבעות למטה, בלגליים או ביד, ויש סדקים, גם זה מעביר. ואם יש נגיד מים, בצקת, במטר, מלא. מים והרופאים שעוברים וחוזר וחוזר ולא נגמר ויש בעיות בכבד. הכבד לא טוב, לא מזרים טוב, דם וזה, אז לא יכולים לעשות לו השתלה. לא לזמן על מנת שיש מים בצקת ופנים, לא יכולים לעשות השתלה, רופאים. אז זה יכול לפתור את כל הבעיה. מהר, בתוך 4 ימים מוציא את כל הנזלים לפנים. אם עבד, מה שאתם רואים כאן, מרתוב. מרתובים ושמים על הבטן. 5 ימים, 4 ימים, מוציא את כל הנזלים, ולא חוזר. וגם עשיתי את זה, ואיש אחד בעין יד, הצלחתי, ויוציא את כל הנזלים, ואז עשו לו השתלה בעין כרם הדסה, וגם בקשו את החומר הזה. וזה עבר טוב מאוד. עכשיו, אם יש, נגיד, רמטיזם, בדרך כלל יש דלקות, חריפות ונפחות. באים אלי אנשים עם צבעות ככה, ממש, לא יכולים לפתוח את היד בשום אופן, כלום העבר. אני בדרך כלל עושה את זה כאן, ממש, בלתי תשעה. ואם יש צבא כפות הרבה שנים, לא יכול לסתבר, גם הרטיבים מסמים, בתוך חצי שעה רואים כל התוצאות. השם של המנהוג בסיני הוא אביצניה, אביצניה מרינה, אביצניה על שמו של אבן סינה, השם הלטיני שלו. מה שקוראים אביצניה. וכאמור, אבן סינה הוא זה שגילה, הוא זה שגילה את המשמעות הרפואית של הערוך אפיליה לפני 1,000 שנה, אותו צמח חולי שרוע במערב הנגב וסיני, צמח נדיר, שמוצאים אותו בנישות מאוד מסוימות, ואין לו בעצם, אנחנו לא מכירים עדיין את השם, אם בכלל, את השם המדעי שלו. אחד הדברים שאני עושה עכשיו זה מחקר על הנושא הזה, ואני הולך להסתובב שם עם הבדים כדי לגלות סופית את השם שלו, המדויק, חוץ מהכינוי, שהוא כינוי בין 1,000 שנה של אבן סינה. אני גם, עלי, אבו יוסף? כן. למה אתה נותן לאבו יוסף? אני לא אבו יוסף. אני יודע, סתם תופף. אבו יוסף תחי פה. אני יודע. תשמע, אתה רוצה לטפל? כן, אני רוצה לטפל. עולה להדין דיבור. אתה רוצה שנקרא מכתבים? הוא אמר, ב-4 ביולי 1997, לכבוד עלי אלהב בבית זרזיר. קשה לי למצוא מילים שתבטנה את תודתי על העזרה הרבה שעזרת לי. אני סובלת מחסימת כלי דם ברגליים. המצב הגיע עד כדי נמק באצבעות,
כדי להצילן הוחלט לנסות טיפול בתא לחץ, זה מנע את הקטיעה. יחד עם זה, כדי להקל על הכאבים הנוראים, ניסו הרופאים להרדים עצב בכף הרגל. הטיפול הזה לא הצליח, והמקום התקפח והיד על הקטיע. הכאבים נמשכו חודשים אחדים גם לאחר שכבר הורשה פעימת אדם לאצבעות. שמעתי עליך מפי חברים מהקיבוץ, וקיוויתי שאולי אתה תוכל לעזור לי. באתי אליך ובאמת הרגשתי לפי שאלותיך, שאתה מבין את הנושא ופותח ביכולתך. נתת לי את המים הברוכים שאתה מכין, וכבר לאחר פעם אחת של טיפול הרגשתי הקלה. המשכתי עוד ארבע פעמים, והנה הנפיחות ירדה, הכאבים נסקו, והחור ברגל שהיה עקב הטיפול נסגר גם הוא. תבורך על חופתך הרבה והתקווה שאתה נותן לאנשים, ועל היוזמה והרצון שלך להביא ממרחקים, ובכל הכבוד, וברכה ולכבוד רב, כל הצפקין קיבוץ בית השיטה, כלי 83. עוד לא עשה כלום. עד שהוא יתחיל, אתם רואים בגוס אותו? איך זה נקרא? פינג'אן. זה פינג'אן. ורק זה. זה פינג'אן. אה, זה היה פינג'אן.